וחופש חנוכה שמח. וחנוכה שמח. ריאל מדריד, השחקן הכי מפציץ בעולם כרגע זה ג'וד בלינגהאם, ואני עומד לבנות לו קבוצה שלמה של ריאל מדריד. חלוץ של כולל רודריגו, ויניסיוס, ולוורדה, מודריץ', והשחקן שבלא הסרטון בלינגהאם. בלפבק זה פרלנד מנדי שכולם מדברים עליו. בלמים אלבה ורודיגר. קרבחל במגן, אני יודע שאני מוחא כפיים כי בסרטונים, כי אני פשוט אוהב. וקורטואה, למרות שקורטואה פצוע ומילינטאו אין לי אותו מריאל מדריד, אין לי את מילינטאו. אבל עכשיו אנחנו הולכים לפתוח כמה חבילות ולנסות לשפר את הקבוצה. אוקיי, היא לא מריאל מדריד במיוחד. ולמה אתם אף פעם לא מגיעים בסרטונים? יש לנו פה... אנשים לא מאמינים שאפשר ללמוד אנגלית עם מורה פרטי ב-20 שקלים. זה הדבר הכי... לא מאמינים כי זה לא נשמע הגיוני. אבל אם מישהו מצופים מכם וזה קורה עכשיו בישראל. תורידו את אפליקציית אייפד, תנו שיעור ניסיון מתנה ללא צורך בפרטי אשראי. תנסו, תכלס אין לכם מה להפסיד. אהבתם? תוכלו לעשות שיעורים באנגלית עם מורה פרטי ב-20 שקלים. הנה, אני העברתי את זה. עכשיו סופר ראונד. מי שיתעניין בדבר הזה שסמן כאן, ואני לא מאמין שהפסדתי את ווילסון, את כאילו לוסיו. אני יודע שבאנו לפה כדי לבנות קבוצה לבלינגהאם ולא כדי לפתוח חבילות. כדי שיהיה טוב אז נפתח חבילות. מי שלא ראה אתמול עלה סרטון על הסדרה החדשה הדרך לישועה, או תיקח אותי לישועה, תחפשו, בהתחלה קראתי לזה תיקח אותי לישועה, ואז שיניתי את השם של סדרה לדרך לישועה. חבילה האחרונה לסרטון זה אוגרדה. למה גם בסרטון של פתיחת חבילות יצא לנו מהחבילה של 20,081, תכתבו לי למה. אוקיי, אז לא שיפרנו. אני מציב לכם מטרת לייקים, כנראה אתם חושבים שזה מלא, אז אני מציע כדי לראות את הפרק הבא עם שחקן אחר שמפציץ וקבוצה אחרת שאני בונה אותה, אז בואו נגיע לשישה לייקים ובואו נגיע גם ל6 סאבים, ותכתבו לי בתגובות לאיזה קבוצה אם נגיע למטרה הזאת. איך שנגיע למטרה הזאת יעלה הפרק הבא. אני מזכיר לכם שבלינגהאם הוא שחקן מטורף. אני יודע שזה סוף הסרטון ואני לא מדבר על זה. כן. וגם פתיחת חבילות. ודרך אגב לסדרה קוראים הקבוצה והשחקן המפציץ. בכל קבוצה אני לוקח את השחקן הכי מפציץ בה ואני בונה את כל הקבוצה. הפרק הראשון היה עם בלינגהאם שהכי מפציץ, היחידי שיותר מפציץ ממנו זה הלנד, כי כולם יודעים איך הוא היה בעונה הקודמת, וגם העונה הוא די נראה טוב, פחות טוב משנה שעברה. אתם רואים כולם לינקים,
תצפו גם בסרטון שעלה אתמול על הסדרה תיקח אותי לישועה. מי שלא ראה שילך לצפות ויאללה ביי.